מתעמלת הבאה שמתכוננת בקרקע עם מאיה אוברמן ממכבי מכבי פתח תקווה. המאמנים שלה עם בן ירדנו ותרבית ליאת. שיהיה לכם ברור שיש לי פה רשימה של תחביבים, אז היא אוהבת לעצב ולצייר. הם לא מציירים פה. And the next gymnast on floor, מאיה אוברמן, מכבי פתח תקווה. מכבי מכבי פתח תקווה.